פרק A משנה א'. אוי ציו לא יסקף ושמחתו וחופה מלוי חופנו ונוסן לתוך הכף הגדול לפי גודלוי והקוטו לפי קוטנוי וכוחוי צומידוסו נוטה לשמחתו במינוי וסקף בשמאלוי יום מעלה באיכול עד שמגיע לבן שתי אפוי חויץ המבדיל בין הקודש ובין קודש הקודשים וביניהם עמו רבי יוצא יאמר לא יצא שומר לפוי חסחת בלבוד שנאמר והבדיל לו הפרוי חסלוכם בין הקודש ובין קודש הקודשים החיצונו אוי ספופו מן הדורים והפנימיס מן הצפון מהלך ביניהם עד שמגיע לצפון הגיע לצפון אוי ופונו לדורים מהלך משמאלוי עם הפוי רכס עד שהוא מגיע לאורון הגיע לארון עושה נשמחתו בין שני עבדים צובה הסקתו ירס על גבי גחולים ונטמע לו כל הבייס כולו ישון יוצא ובולוי בדרך בסגניסוס היו מתפעלי תפילות רוב הבייס החיצון ולא יאמר בתפילוסי שלא יביס את ישראל